כרגע פתחנו... באשר לקטר, אני לא חוזר בי במילה אחת שאמרתי. אני לא אוותר אפילו על נתיב אחד של הפעלת לחץ על חמאס, או על מי שיכול להפעיל לחץ על חמאס, כדי להחזיר את חטופינו. קטר מארחת את ראשי החמאס, היא גם מממנת את החמאס, יש לה מנופים על החמאס. היא התחייבה לדאוג א' שהתרופות יגיעו למחוזותיהם, זאת אומרת לחטופים שלנו, והיא גם אמרה שהיא יכולה לעזור להחזיר אותם. אז יועילו להפעיל את הלחצים שלהם, ויפעילו, הם שמו את עצמם כמתווכת, בבקשה, יועילו להוכיח את זה ולהחזיר את חטופינו ולהביא את התרופות בינתיים אליהם. שלטון שכשל ומבטיח לנו עתיד שדומה לעבר ויותר גרוע, הוא חייב ללכת עכשיו. התקווה היחידה שיכולה להיות אחרי האסון הזה היא לבנות איזשהו אופק מדיני, ולשם כך אנחנו חייבים הנהגה חדשה שחייבת לייצג את כל האוכלוסייה ולא תביט במציאות אך ורק דרך כוונת הרובה, אלא תוציא אותנו מהתופת הזו אל עבר עתיד טוב יותר שיבטיח את שלומנו, במקום להמשיך להתפלש בלחימה רק כדי להמשיך לשבת על הכיסא.
אבל זה לא עוזר. אנחנו לא זקוקים להמרצה, אבל זה לפי כל מה שאני רואה, ואני אומר את זה באמירה מאוד אחראית ומדויקת, זה רק מחזק את הדרישות של החמאס. זה רק מגביר את הדרישות שלהם ומרחיק את היעד שכולנו רוצים בו, החזרת כל חטופינו.